טוב, כולכם בטח מטיילים באוגוסט. אז ככה נראה השטיח של האוטו שלי. כן, כן. אבל הכל בסדר. תן לו כיפור קל. זה לכל מי ששאל אותי למה זה טוב, שטיחי אמבטיה. בבקשה. כל הלכלוך, הכל נשאר פה, והרצפה של האוטו נשארה מבריקה. ומי שמשוגע כמוני ורוצה להיעדר במצווה, אז הוא מחזיק גם שואב קטן ברכב. והתרורים. לקח לי בסך הכל 2 דקות, זה כבר שיפר את ההרגשה בנסיעה. אז אם גם אתם רוצים שטיחי אמבטיה, אתם יודעים את הכתובת.